המוח הוא ללא ספק אחד האיברים החשובים בגופנו, אם לא החשוב ביותר. מחלת הפרקינסון היא מחלה ניוונית כרונית המחמירה בהדרגה, כאשר השפעתה על איכות חייהם של המתמודדים עמה משמעותית מאוד. היא פוגעת בתאי המוח, חוט השדרה ומערכת העצבים האוטונומית, וגורמת לאיבוד הדרגתי של היכולות התפקודיות. היא מאובחנת על בסיס סימני הפרעות התנועה בגילאים 55 עד 65, ולעיתים גם בצעירים יותר, ועל כך בסרטון הבא. מחלת פרקינסון היא מחלה ניוונית של מערכת העצבים, בעיקר פוגעת במוח, אבל גם בעצבים שאחראים על תפקוד מערכת העיכול, השתן, המין, ואפילו על מערכת לחץ הדם. מוכרת בעיקר בגלל הסימנים של הפרעות התנועה, רעד במנוחה, איטיות בתנועה, נוקשות שרירים, הפרעות בהליכה ובעיות בשיווי משקל. המחלה מתחילה בדרך כלל בצורה קלה, עם רעד עדין או נוקשות, קושי להיכנס לרכב או קושי להתהפך במיטה, ועם השנים מתפתחת למחלה המערבת פרט להפרעות תנועה, גם בעיות בשיווי משקל, גם הפרעות במצב רוח, שינויים בזיכרון ובריכוז, ואפילו שינויים בהתנהגות. למחלה מספר גורמים, אבל בעיקר שילוב של הפרעות גנטיות ובעיות סביבתיות. בארץ מוכרת במיוחד ההפרעה באוכלוסייה האשכנזית, שם שני גנים שונים ידועים כגורמים למחלה, אבל ידוע גם על קשר לחשיפה לסביבה, בעיקר חשיפה לחומרי הדברה, חשיפה משנית לחבלות ראש, אבל מעניין לציין שאישון או שתיית קפה מקטינים את הסיכון להתפתחות המחלה. המחלה שכיחה בארץ, היא שנייה בשכיחותה בין המחלות הניווניות של המוח אחרי מחלת האלצהיימר, ופוגעת בכ-25 אלף חולים בישראל נכון להיום. המחלה מאובחנת סביב גיל 60-65. אנחנו יודעים היום שהתחלת המחלה או תקופת הדגירה היא של 10-20 שנה לפני שהמחלה מאובחנת, כאשר כבר קיימים שינויים בתפקוד המוח. הפגיעה היא מורכבת הן מהפרעות בהליכה, בעיות בשינה, שינויים במצב רוח ואפילו הפרעות בחוש הריח. המחלה בסך הכל מוכרת היטב, יש לנו מגוון רחב של טיפולים ואיכות החיים נשמרת לאורך שנים רבות.